בעניין הזה אנחנו משוחחים עם אסף זמיר, סגן ראש עיריית תל אביב. שלום אסף. שלום הדס. אז הדיון בבקשת המשטרה לסגור את מועדון הבלוק התקיים ביום חמישי. אני מבינה שאתה מתנגד למהלך הזה. תראי, אני רוצה להבהיר למה הכוונה כשאומרים אני מתנגד. אני מאוד מאוד תומך באכיפה כנגד שימוש וסחר בסמים. אני חושב שהמשטרה טוב שהיא עוסקת בזה, וחשוב שהיא עוסקת בזה, וחשוב שהיא גם תצליח לייצר הרתעה בזה, כדי שאני ואת נוכל לבלות בסביבה בטוחה. בגלל זה, בפעם לפעם, כשהמשטרה סוגרת עסקים מסיבות כאלו ואחרות, את לא שומעת מציוץ. אני פשוט חושב שהבקשה של סגירה לצמיתות היא דבר שלא ניתן לחזור אחורה ממנו, ושיש לו השלכות מאוד מאוד דרמטיות, לא רק על האנשים שלקחו חלק, אם לקחו, באיזושהי פעילות בלתי לגלית. מועדונים שהם מדברים עליהם עובדים מאות אנשים, זה כמו מפעל קטן מהבחינה הזו, מבלים ועוברים דרכם אלפי אנשים, משווקים באמצעותם את תל אביב יפו בעולם ואת חיי הלילה בעולם. ואיך אמר לי מישהו היום שניסה להבין למה הכוונה? גם כשיש אוהדים של קבוצת כדורגל שמתפרעים בצורה איומה, עוד לא שמעתי אף פעם שסגרו קבוצה. עשו משחקי רדיוס והורידו נקודות והורידו ליגה ועשו המון דברים, אבל עוד לא באו ואמרו אין יותר, הקבוצה תחדל מלהתקיים. כן, למעשה גם אסור לשכוח שזה תפקידה של המשטרה לאכוף את הנושא הזה. זו הזרוע המבצעת ולא בעלי המועדון שיכולים לעשות חיפוש גופני על המבלים. זה גם נכון, למרות שמותר גם לבוא בבקשות לבעלי מועדונים, מותר גם לבוא בבקשות לבעלי מועדונים במסגרת מתחם הסבירות, והם חייבים לשתף גם פעולה, אבל בסופו של דבר לא ניתן להפוך אותם בעיניי לאחראים בלעדית על האכיפה בדברים שהם אינם יכולים. אבל עוד פעם, הם לא העניין. זאת אומרת, אני חושב שאם במסגרת הדיונים האלו בבית משפט יתגלה שישנם אנשים שעברו על החוק, צריך להעניש את האנשים שעוברים על החוק. צריך להעניש אנשים שעוברים על החוק בעבירות סמים בחומרה. אני רק אומר שבמועדונים בסדר הגודל הזה בתל אביב יש נזק היקפי שהוא לא רק לאדם האחד הזה, והיעד בסופו של דבר הוא לא היעד שיושג. אני חושב שצריך לייצר אותה. כן, אבל אי אפשר גם להתעלם מהחיבור הישיר בין חיי הלילה לסמים בתל אביב. אי אפשר להתעלם מזה. אני לא מקבל את מה שאת אומרת. יש המון מקומות בתל אביב שאין בהם צריכה של סמים. והמקומות האלה לא נסגרים. רוב מוחלט של המקומות בתל אביב הם מקומות שמתנהל בהם סדר יום חוקי לחלוטין, וגם מקומות שיש בהם אנשים ש... תראי, אני יוצא לכל המקומות בעיר, ואני לא צורך, ואני מניח שגם את לא. וגם בתוך המקומות האלו שיש בהם עובדים ומבלים, לא כולם לוקחים חלק בפעילות הזו. כן, אבל מבלים שלא צורכים סמים ורוצים לצאת לבלות, צריכים גם להרגיש מוגנים במקומות שהם מבלים בהם, ולא לחשוש מזה שישימו להם סם אונס בתוך הכוס. צודקת, צודקת. אם מישהו שם סם אונס בתוך כוס כדי לבצע אחר כך מעשה זה, צריך להכניס אותו לכלא בעיניי. כן, אבל גם צריך לפעול נגד המקום. אין בעיה, סוגרים מקומות כל הזמן, פועלים נגד המקום, אני בעד זה. אני הראשון שתומך בפעילות נגד מקומות, אני הראשון שתראי, אל תקחי את הדיון לשם, כי זה לעשות לי קצת עוול. אני הראשון שתומך בלסגור מועדונים עם צווים מנהליים כשיש בהם עבירות אלימות. אני מתעסק בזה כל הזמן, וזה חלק מהתפקיד של המשטרה. כל הדיון נוסף סביב השאלה, מה המשמעות של לסגור עסק לצמיתות. ובעיניי, לסגור עסק לצמיתות זה דבר מאוד מאוד דרמטי שמשליך בצורה מאוד מאוד היקפית על המון דברים, גם חיוביים, לא רק שליליים, ולזה אני מרגיש צורך להגן, מדובר במקומות... הנקודה אסף שלך ברורה לחלוטין. תודה רבה ששוחחת איתנו. בשמחה רבה, בשמחה.